בעזרת השם. אז כמו שאתם רואים, הנושא של השיעור זה הכותל או כספומט. מה עדיף? עכשיו זה נשמע קצת שאלה כזאת של כופרים, אני לא יודע מה, אבל שתדעו שהרבה פעמים דווקא השאלות האלה שהן כאלה של כפירה, או נראה ההפך מהתורה, או כאילו אנטי, אם אתה לומד אותם בעומק, אתה פתאום דווקא רואה שמזה אפשר להגיע להבנות הרבה יותר עמוקות והרבה יותר גדולות, מההבנות הפשוטות שלנו. אז אני בכוונה שאלתי את השאלה הזו ככה, ואני אסביר מה השאלה. תראו, אנחנו באים לכותל, סליחה שאני אומר, לפחות איך זה נראה לנו, אתה עומד מול הקיר, מדבר, לא יוצא שום דבר מהקיר, אתה לא מקבל שום תמורה, אתה לא רואה כלום. לעומת זאת, שוב, סליחה על ההשוואה, אבל אתה הולך לכספומט, הנה יש כאן תמונה של כספומט, אתה מדבר עם הקיר, יוצא כסף. אז לכאורה, מה עדיף? ללכת לכספומט, מה, אני סתם מדבר עם הקיר? עכשיו, שלא תחשבו שהמצאתי את השאלה הזאת, אז הנה אתם רואים, יש פה אורי זוהר, לפני ואחרי, זכה באמת לחזור בתשובה. פעם קראתי רעיון איתו, יש לי את העיתון בבית, חלקים ממנו, מה שרציתי בעיקר, שאורי זוהר אומר, הוא כותב כאן ככה, שנייה, הוא אומר שהתחלתי להתפלל, הוא אומר, פתאום תפסתי את עצמי ועמדתי מול הקיר, ואני אומר, מה, אני משוגע? עומד מול הקיר וממלמל. אם אדם מבחור מהצד יסתכל, רואה בן אדם עושה ככה, מתנדל כמו לא יודע מה אתה עושה? אבל אחרי זה הוא מצא לעצמו פתרון, השאלה אם זה פתרון. אמרתי, מה אכפת לי? אם יש אלוקים, הרווחתי. ואם לא, בסדר, אז סתם נמלתי ולא קרה כלום. אבל זה לא פתרון בשבילנו, מה זה? אני סתם עומד וממל, אולי ככה, אולי זה, הוא יזהר בהתחלה ככה. מצא לעצמו את התירוץ הטכני. השאלה היא באמת, אם זה באמת המציאות שאנחנו מדברים עם קיר, ולא מקבלים שום תשובה. אז אנחנו מאמינים שיש תשובה, והשם עונה לתפילותינו, אני לא חס וחלילה מזלזל בזה, אבל במציאות, מה שאתה רואה, אתה מדבר עם משהו, אתה לא רואה כלום. אני רוצה באמת להיכנס, שבאמת השאלה הזאת היא שאלת מפתח, בהבנה של כל התקופה שלנו, אולי של כל 2000 שנה האחרונות. אני אתחיל עם סיפור דומה לזה מכיוון אחר. קודם כל נתחיל עם משל, ואז נסביר מה הנמשל. אז היה איזה משפחה אחת, שאיזה עבריינים, שודדים, זרקו אותם מהבית, נכנסו להם הביתה, כנופיה כזאת, זרקו אותם מהבית. והשלטון הזה היה חלש, ולא היה מה לעשות, לא היה למי לפנות, לא היה כלום. הם נשארו זרוקים מחוץ לבית, גרים באיזה אוהל, לא יודע מה. מדי פעם הם היו מצליחים ככה להתגנב לעבר הבית שלהם ככה בלילה מאוחר, ודרך החלון, אבא היה מראה להם, אתם רואים, פה יש חדר הזה, פה חדר של ההורים, פה היה הסלון, ככה מבחוץ, דרך החלון, הם היו מתגנבים, והוא מראה להם מה קורה בבית. טוב, עברו כמה שנים טובות, והשתנה השלטון, היה שלטון הרבה יותר חזק, והצליחו לפנות שם למשטרה, לבית המשפט, והצליחו להוציא את העבריינים מהבית. מה עושה האבא? הולך עם הילדים שלו לחלון, מתקרב ככה בשקט לחלון, מסתכלים דרך החלון, ואומרים, הנה, אתה רואה, שם היה חדר, שם היה זה, שם היה זה. מה עושה מישהו? מה נתגיד, אתם משוגעים? מה אתה עומד מבחוץ? זה היה, עכשיו אתה יכול להיכנס הביתה. מה הנמשל? הנמשל זה צערנו הרב אנחנו, לא, אני לא זה. במלחמת ששת הימים, הצלחנו להגיע להר הבית, מוטה גור אומר, הר הבית בידינו וכולי, ולאן הצנחנים רצים? הם עוזבים את הר הבית והם רצים לכותל המערבי, אבל הכותל המערבי היינו שם, כי 2000 שנה היינו בגלות, לא יכלנו לעלות להר הבית, אז לא הייתה ברירה, התקרבנו לכתלים ככה, מסביב לראות מה קורה. אבל עכשיו חזרנו הביתה, תעלו להר הבית, תראו מה אפשר לעשות עם ההלכה, עם הדברים, אבל תעלו להר הבית. לא יודע אם אתם יודעים, זה היה פרשת שבוע שלנו, דבר היה בחברון. רק שם הרב גורן היה הרבה יותר תקיף, ושם משה דיין רצה שזה יהיה כמו מסגד, אנחנו נוריד את הנעליים שניכנס, וכשהרב גורן יש שם ארון קודש, הוא רצה להוציא אותו, אז הרב גורן אמר לו, זה גופתי המתה, והוא התעקש, וככה ברוך השם בכל ממערת המכפלה, חלקית, ככה אנחנו שמה. גם זה אחרי הרבה מאבקים ואחרי הרבה דברים. משהו נשאר אצלנו בגלות.
ואני אומר שוב, כל עוד לא נתרגל שזה גלות, ויש עם זה בעיה, אולי, השם יביא אותנו בכל מקרה לגאולה, אבל ייקח יותר זמן להגיע לגאולה. כמה שיותר זמן נבין שאנחנו בגלות, ויש לנו בעיה, ויש לנו חוסר, משהו חסר לנו, יש יותר סיכוי שנצעק לאבא שלנו, אבא עד מתי, אבא עד מתי, ונרצה להגיע למצב השלם. על מה אני מדבר? אז בואו שנייה אחת נעבור לתנ"ך, שזה המצב השלם של עם ישראל. תראו מה כתוב לנו בתנ"ך. כתוב ככה בספר שופטים. ויהי אחרי מות יהושע, וישאלו בני ישראל באדוני לאמור, מי יעלנו לכנעני בתחילה? להילחם בו. אז יש לעם ישראל שאלה, הלכו לכותל המערבי להתפלל, מי יעלה לכנעני? אבל זה לא כמו בכותל, זהו, אין תשובה. כתוב, ויאמר אדוני, יהודה יעלה, הנה נתתי הארץ בידו. יש תשובה מריבונו של עולם. יש קשר דו-סטרי, לא כמו היום. עכשיו, זה לא רק באמונה, וזה האמונה שלנו, זה בפועל. בפועל יש קשר דו-סטרי מריבונו של עולם, שואלים שאלה ומקבלים תשובה. שמואל, ויגידו לדוד לאמור, הנה פלישתים נלחמים בקהילה, והם שעושים את הגרנות. וישאל דוד באדוני לאמור, הלך והכיתי בפלישתים האלה, ויאמר אדוני אל דוד, לך והכית בפלישתים, והושעת את קהילה. אז ריבונו של עולם, מה עושה? עונה לו. יש לדוד המלך שאלה, וריבונו של עולם, מה עושה? עונה לו על השאלה. יש קשר דו-סטרי עם ריבונו של עולם. כולנו מכירים את יום כיפור, מה שהמשנה אומרת, הגמרא שמה היה ביום כיפור? היה חוט אדום קשור בפתח של בית המקדש, מהשעיר חילקו את החוט לשניים שם. עכשיו היום אתה בסוף יום כיפור גמרת להתפלל ורוקדים שנה הבאה בירושלים, וכתוב לך לביתו ושמח, והולכים סוכה, הכל, אבל מה היה, כן היה, לא היה, לא יודעים כלום. כשהיה בית מקדש קיים, היה שם חוט אדום, ואם יהיו חתכם כשנים, קשה לרבינו, החוט האדום היה נהיה לבן, ראו תשובה מריבונו של עולם. המצב השלם של עם ישראל, שיש לנו קשר דו-סטרי עם ריבונו של עולם, לא קשר חד-סטרי. שוב, ואנחנו מאמינים שגם היום השם נענה לתפילתנו. אבל עדיין כתוב היום שיש מחיצה של ברזל, שמפרידה בינינו. זה לא המצב השלם, אנחנו חולים היום, זה לא המצב השלם. אם נבין את זה, יש סיכוי שנתרפא מזה. אז בואו נראה באמת מה זה באמת המציאות הזאת של קשר דו-סטרי עם ריבונו של עולם. אז קודם כל נביא את הרמב"ם. אנחנו יודעים, גם הרב מלובביץ', לפניו גם הרב קוק, אמרו שבדור שלנו יש גדול ללמוד רמב"ם, כי אנחנו חוזרים לארץ ישראל, ותורת ארץ ישראל היא כוללת, פעם צריך לדבר על שיעור בפני עצמו, את כל חלקי התורה, וזה מה שמיוחד ברמב"ם. השולחן ערוך פסק רק בהלכות של ימינו, רוב הספרי ההלכה הם רק בהלכות של ימינו. הפוסק, אולי היחיד, ודאי הראשון, שפסק בכל חלקי התורה, מאמונה עד הלכות משיח, זה הרמב"ם. וההלכות הראשונות של הרמב"ם זה הלכות יסודי התורה, שפה הרמב"ם מדבר על נבואה. והרמב"ם כותב ככה, מיסודי הדת לידה, כשהאל מנבא את בני האדם. יש קשר דו-סטרי עם ריבונו של עולם. יש נבואה. ואין הנבואה חל, אומר לנו הרמב"ם, אלא על חכם אין הנבואה חלה אלא על חכם גדול בחוכמה וגיבור במידותיו, ולא יהיה יצרו מתגבר עליו בדבר בעולם, אלא הוא מתגבר בדעתו על יצרו תמיד. בסדר? אז מבחינת התורה והמצוות הוא זה, והוא בעל דעה רחבה נכונה עד מאוד, יש לו שכל, תפיסה גדולה. אדם שהוא ממולא בכל המידות האלו, שלם בגופו, כשיכנס לפרדס וימשך באותם העניינים הגדולים הרחוקים, הוא יתעסק עם כל הדברים העמוקים של התורה, ותהיה לו דעה נכונה להבין ולהשיג, והוא גם, בנוסף לשכל, זה לא מספיק שכל, הוא מתקדש והולך ופורש מדרכי כלל העם ההולכים במחשקי הזמן, והולך ומזרז לעצמו ומלמד נפשו, שלא תהיה לו מחשבה כלל באחד מדברים בטלים, ולא מאבלי הזמן ותחבולותיו, אלא דעתו פנויה תמיד למעלה, קשורה תחת הכיסא, להבין באותם הצורות הקדושות והטהורות, קודם של קבלה, של עומק התורה וכו'.
הוא מסתכל בחוכמתו של הקדוש ברוך הוא, כולה מצורה ראשונה טבור הארץ ויודע מהם גודלו, כמו שהרמב"ם אומר, גם בדברים של טבע, וגם בדברים של תורה וכולי, מיד רוח הקודש שורה עליו. ובעת שתנוח עליו הרוח, רוח הקודש, תתערב נפשו במעלת המלאכים הנקראים אישים, ויהפך לאיש אחר, ויבין בדעתו שאינו כמות שהיה, אלא שנתעלה על מעלת שאר בני האדם החכמים, כמו שנאמר בשאול, והתנבאת עימם ונהפכת לאיש אחר. אז יש לאדם יכולת להפוך להיות כמו מלאך, מבחינת היכולת שלו להתקשר לדברים עליונים. וממשיך הרמב"ם, קצת דילגנו, יש שם הרבה דברים, כל הנביאים, אומר הרמב"ם, הם מתנבאים בכל עת שירצו, בניגוד למשה רבנו, אלא מכוונים דעתם ויושבים שמחים וטובי לבב ומתבודדים, אולי זה קצת קורונה, הם קצת להתבודד לקראת הנבואה, שאין הנבואה שורה לא מתוך עצבות ולא מתוך עצלות, אלא מתוך שמחה, לפיכך בני הנביאים לפניהם נבל וטוב וחליל וכינור, והם מבקשים הנבואה, וזהו שנאמר, והם המתנבאים, כלומר מהלכים בדרך הנבואה שהתנבאו, כמו שאתה אומר, פלוני מתגדל, הכוונה שהוא ממש התנבא אליו, עושה את כל המעשים בשביל להיות נביא, אבל אז זה חייב לבוא מהשמיים אליו. יש התערותא דלתתא, מה שאדם עושה מלמטה, ואז חייב לבוא עליו הדברים מלמעלה. הלכה ה' אלו שהם מבקשים להתנבא הם נקראים בני הנביאים, ואף על פי שהם מכוונים דעתם, אפשר שתשרה שכינה עליהם, אפשר שלא תשרה. בהלכה ו' שלא הבאתי, הוא מביא את ההבדלים בין כל הנביאים למשה רבנו, שהוא כן קיבל נבואה מתי שרצה וכולי, ואז הוא ממשיך להסביר הרמב"ם. הנביא, אפשר שתהיה נבואתו לעצמו בלבד. נבואה זה לא רק שהולכים להגיד לאחרים, אלא גם עם עצמו, להרחיב ליבו ולהוסיף דעתו, עד שידע מה שלא היה יודע מאותם הדברים הגדולים. כלומר, יש דברים שאדם בשכל שלו לא יכול להבין, והנבואה היא מעלה אותו למעלה הרבה יותר גדולה, לתפיסות רוחניות הרבה יותר גדולות, והוא מבין דברים שבשכל הוא לא יכול היה להבין אותם. זה אפשרות אחת. ואפשר, אומר הרמב"ם, שנביא זה באמת נביא, הוא בא לדבר עם העם, ואפשר שישולח לעם מעמי הארץ, כמו עמים אחרים, כמו יונה, או לאנשי עיר וממלכה, לכונן אותם, או להודיע מה יעשו, או למונעם ממעשים הרעים שבידיהם, וכשמשלחים אותו נותנים לו אות ומופת, כדי שידעו העם שיש לכו באמת. עכשיו, האות והמופת זה לא עיקר הדבר, ולא כל העושה אות ומופת מאמינים לו שהוא נביא, אלא קודם כל צריך שאדם יהיה בכלל בעל אופציה. אם סתם אדם בא מרחוב ואומר אני נביא, אני עושה אותות מופתים, יכול להיות שהוא לא יודע רמאי, או יש לו כוחות שליליים, לא יודע מה. אלא דווקא אדם, שהיינו יודעים הוא מתחילתו, שהוא ראוי לנבואה בחוכמתו ובמעשיו, שנתעלה בהם על כל בני גילו, והיה מהלך בדרכי הנבואה בקדושתה וברשותה. אדם צדיק גדול, מגדולי הדור, אדם שיודעים אותו מראש, שהוא באמת, יש לו אב ואמין על זה, ואחר כך בא ועשה אות ומופת, ואמר שהאש לכו, אז מצווה לשמוע ממנו, שנאמר אליו תשמעון, ואפשר שיעשה אות ומופת ואינו נביא, וזה עוד יש לו דברים בגו, ואף על פי כן מצווה לשמוע לו, הואיל ואדם גדול וחכם, וראוי לנבואה. כלומר, גם אם אדם צדיק אומר משהו, והוא לא נביא, אז מה? שומעים לו. מעמידים אותו על חזקתו, שבכך נצטווינו. לכאורה אולי זה טעות, אולי זה לא נכון. הוא אומר, יש בתורה הרבה דברים כאלה, שהשם מצווה אותנו ככה לעשות, כי יש לו את החשבונות שלו. הוא אומר דוגמה, כמו שנצטווינו, לחתוך את הדין על פי שני עדים כשרים, ואף על פי שאפשר שיעידו בשקר. הואיל וכשרים הם אצלנו, מעמידים אותם על כשרותן. אז אני לא יודע מה הם עדים האלה, התורה קבעה לי כללים. אם באים שני אנשים אומרים משהו, כן טוב או לא טוב, אני מאמין להם. בודק אותם הכל, אותו דבר. אם בא גדול בתורה, אומר לי משהו לעשות, אז אני שומע לו, כן נביא או לא נביא, זה עוד שלב מצוין. ובדברים האלה וכיוצא בהם נאמר, הנסתרות להשם אלוקינו, והנגלות לנו ולבנינו עד עולם. אז מילא הרמב"ם פה, ויש עוד הרבה הלכות, לא הבאתי את הכל, לומרנו שיש אופציה כזאת, יש מציאות כזאת, שיש אדם שהוא מחובר בקשר דו-סטרי עם ריבונו של עולם, והוא מלמד אותנו מה ריבונו שלנו רוצה מאיתנו.
יש סיכום יפה, יש באינטרנט, כמו שיש ויקיפדיה, יש ויקי ישיבה, יש גם מכלול. זה אנציקלופדיה יהודית, ובו הם מסבירים כל מיני מושגים יהודיים, כדאי לראות גם שם לפעמים, אז פה יש פה קצת סיכום של הדברים, נקרא גם את זה. נבואה, אומר, זה מהרמח"ל בדרך השם, נבואה היא מצב בו האדם נדבק באלוקים, בתכלית הדבקות ששייכת בעולם הזה. בעולם הבא יש, לא יודע, עין לא ראתה עלינו בזולתך, שם יש צדיקים מושיעים, הטובים ורשעים, וזה משהו אחר. אבל בעולם הזה יש גם אפשרות להידבק בהשם. ולאפשרות הזאת קוראים נבואה, ושוב ראינו גם ברמב"ם, זה לא שאדם נביא הוא חייב לחלק את זה לאחרים. גם אדם שמתעלה ומבין השגות אלוקיות גדולות, והוא מגיע לנבואה, זה גם מעלה גדולה, שאיתה הוא דבק בהשם. אחד מתוצאות מצב זה, הוא שהאדם משיג השגות שאינם ניתנות להשגה בדרך הטבע, וההשגות האלה קוראים נבואות. לעתים הנביא מצווה למסור את השגותיו לאנשים אחרים. הנבואה צריכה הכנה רבה, ובמהלך הדורות נכתבו פירושים רבים למהות הנבואה, ודרכי השגתה על ידי הראשונים האחרונים. דוגמה, הרמח"ל עצמו במסילת ישרים, זה המסילה מלהגיע מזהירות עד רוח הקודש. הנבואה נהגה בעולם מאז בריאתו ועד ימי בית שני, אחרוני הנביאים חגי, זכריה ומלאכי לפי חז"ל זה עזרא, והנביאים הבטיחו שלעתיד לבוא תחזור הנבואה, ופה מתחיל הסיפור שלנו. למה אמרתי מקודם שהשאלה הזאת עם הכספומט והכותל היא כל כך חשובה לנו? כמה שנבין יותר שאנחנו צריכים לחזור מהמצב של כותל למצב של כספומט, הכוונה היא למצב של קשר דו-סטרי, לנבואה, יש סיכוי שזה יחזור, וזה הדור שלנו. תכף נביא לזה מקורות ונסביר למה זה המצב שצריך להיות אצלנו, וזה המצב הנורמלי. אחת הבעיות שיש, שנבואה נתפסת לנו בתור איזה משהו, היום אנחנו נורמליים, המצב שלנו זה נורמלי, נבואה זה צ'ופר, זה משהו מעבר. אז לעולם לא נגיע לגאולה, אולי השם יביא אותו כזה, אבל הכוונה היא, מבחינת העניין, לא, זה בדיוק הפוך, היום אנחנו במצב לא נורמלי. היום אנחנו חולים, כי אנחנו בגלות עדיין. חלקית, יכולנו לחזור לארץ ישראל, תכף נדבר על זה. המצב הנורמלי של עם ישראל זה שהנבואה חוזרת. זה המצב הנורמלי. אנחנו הם לא נורמליים, צריכים להתרגל לדבר הזה. החזון איש כותב, מהסודות שנגלו לבני אדם, כי יש כוח לבן האדם לעדן נפשו ולזכך דעתו בהכרת בוראו יתברך, כן? גם לעדן את נפשו מבחינת מצוות ומידות וכו', וגם לזכך את דעתו, עד ששורה עליו רוח מרומם, והרגשה הילאה, כמו שכתוב, רוח לבשה את שמשון שם, יש רוח מאת השם, ואז משפיע עליו בוראו יתברך, אין קשר בינו ובין בוראו, והוא ראוי לשמוע צוואות מפי עליון, כאשר שומע אי שפת רעהו, ומדרגה זו אנו קוראים אותה נבואה. אין אנו יודעים את איכות הכל הנביאים, אנחנו יודעים מה זה היום. לא נתקלנו בזה אף פעם, אנחנו לא יודעים מה זה היום, כי לא נתקלנו בזה לצערנו הרב, אנחנו יודעים שזה קיים. כמה שיותר נעסוק בזה, וננסה להבין מה זה ולהתקרב לזה, אולי זה יחזור, בעזרת השם. אבל עלינו לצייר במחשבתנו, לפי הכל הידוע לנו, לפי שמיעת האוזן, הידוע לנו מה כתוב. ואומנם, אין לייחס לבורא יתברך, זה גם בכוזרים מובא, שפה מדברת בשפת בני האדם. זה לא שהשם באמת דיבר, אבל הכל הוא נברא לשעה זו, כך גם אומר הכוזרי, שהשם בורא איזה קול, שלהרגיש את אוזן הנביא, ולפעמים באה הנבואה בלב האדם מצטער בלבו כל מה שהיא הבורא את רוחו ונפשו, לעשות את אשר ציווה הוא השם, לא רואים פה בגלל שנייה אחת, נצטרך לחזור אחורה. לא, איפה זה? הנה, או לדבר למי שנצטוו, לא יודע, לא רואים פה מה זה כתוב, צריך להזיז את זה בשביל שפעמים לעצמי. טוב, סליחה. הנה, או לדבר למי שנצטווה להגיד נבואתו, זה מופיע בדברי החזון איש, באמונה וביטחון פרק ו'. שוב ראינו פה, שזה ודאי שלא השם מדבר, אבל נברא קול בעולם, שכשאדם מתעלה הוא שומע את הקול הזה. עכשיו יכול להיות שהקול הזה קיים כל הזמן. כמו שהמשנה באבות אומרת, בת קול יוצאת מאחוריו, כל יום בת קול יוצאת ואומרת, אוי להם לבריות מעלבונה של תורה. אנחנו לא שומעים את הקול הזה, כי אין לנו את האוזניים לשמוע. זה כמו אם אני לך עכשיו באפריקה,
ויגיד לאנשים, יש פה קולות באוויר, הם יאשפזו אותי, איזה קולות באוויר. אני אשים רדיו, יכוון את הגל בדיוק, ופה אני אשמע קולות, הם יחפשו את האנשים הקטנים שם בפנים. אבל יש קולות באוויר, צריך מכשיר בשביל לקלוט אותם. אז בעולם דבר השם כל הזמן מדבר אלינו. צריך שאדם יפתח את המכשיר שלו, יפתח את היכולת הרוחנית שלו, כדי לזכות לכוון את דעתו לבורא, כדי באמת לקלוט את הקולות האלה. וזה אדם שמתעלה, זוכר. שאלה עוד פעם, זה תלוי עוד פעם, ראינו קודם ברמב"ם, אם השם מורה עליו רוח ממרום, אבל זה העניין הזה של נבואה. והם ממשיכים להסביר שם במכלול, מי ראוי לנבואה. לא כל אדם יכול להתנבא. ותנאי מקדים לנבואה, היא שלמותו האישית והמוסרית של האדם. אין הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו, אלא על גיבור ועשיר וחכם וענב. לגרסרת גם בעל קומה. ויש גם כל מיני דיונים, מה זה בדיוק כאן גיבור, עשיר, האם הכוונה העשיר השמח בחלקו, או העשיר ממש, על הרוצה לזכות לנבואה להיות שלם בשכלו, בחוכמה, בנפשו, גיבור בחושו עשיר, ומעל הכל עליו להיות ענב. ענב זה הדרך להתחבר עם ריבונו של עולם. לשיטת הרמב"ם, מעלת החוכמה היא המפתח לנבואה, שהוא מחייב שהנביא לו כל המעלות השכליות, בצד רוב תכונות האופי הטובות, אבל לא כולן. כך למשל הוא מתאר שם נביאים שלא נשתמם תכונת אופי כמו כעס, תאווה או פחד, בכל זאת נתאבו. ואת גיבור מפרש כמגבר על יצרו, ואת עשיר כמי ששמח בחלקו מסתפק במועט. כפי המתור בפרקי אבות. רבי יהודה הלוי, בספרו הכוזרי, הוסיף שני סייגים, וכאן אנחנו מתחילים לאט להיכנס לשלב שרוצים להגיע אליו, על מנת לקבל נבואה. א', הנבואה ניתנה רק ליהודים, בלעם זה מקרה מיוחד, עיקרון נבואה זה ליהודים, ב', וזה אנחנו רוצים להיכנס לזה, כל מי שנתנבא, אומר הכוזרי, לא נתנבא אלא היה בארץ ישראל, או בעבורה. לתפיסתו, יש קשר הדוק בין הנבואה למעמד הלאומי של ישראל. הנבואה היא לא רק משהו אישי פרטי, לא משנה איפה אני גר ואיפה אני נמצא, אני יכול להגיע אליו, עוד מעט נראה את הכוזרי, זה בהרחבה לא, זה תלוי במעמד של כל עם ישראל, אני חלק מכלל ישראל. ואת המצב של היעדר הנבואה, הוא מסביר מצב של גלות. הוא מסתמך בדבריו על אמרת חז"ל, שמאס כבד המדינה שנתנה לחכמים, ניתנה נבואה מחכמים, ונמסרה לשוטים. הבדל חשוב בין הרמב"ם לבין ריאל, שבעוד שלדעת הרמב"ם יש צורך בהכנה והכשרה שכלית, לדעת ריאל אין צורך בכך, טוב, צריך להבין את זה בעומק, אבל אני רוצה לאט לאט יותר ויותר להתמקד בנקודה הזאת של בארץ ישראל ובעבורה, והמצב של כלל ישראל. שנייה אחת עוד נקודות פה, הנה זו התקופה, לא כל תקופה מתאימה לנבואה, וגם כאשר ישנו אדם הראוי לנבואה, אם הדור, מקודם ראינו מקום, עכשיו זה גם תלוי בזמן, אם הדור אינו ראוי לנבואה, הרי זו לא תשרה עליו. כך הסבירו חז"ל מצב, שבו היו אנשים גדולים כהלל הזקן ושמואל הקטן בבית שני, שהיו ראויים לנבואה, אך היא בוששה מלשרות עליהם. הגמרא בסוטה ממח' אומרת שהיו שם בעליית בית נתזה בלוד, ונתנו עיני בהלל הזקן שהוא ראוי לנבואה, אבל הדור לא ראוי. כלומר, אנחנו צריכים להתרגל שהאדם הוא חלק ממקום ומזמן, וגם אם אני הגעתי להשגות גדולות, המקום והזמן יכולים מה לעשות, להוריד אותי. לפי הגותו של הרב הרב יצחק כהן קוק, כדי שתתחדש הנבואה, יש צורך לפתח את הדמיון, ביד הנביאים אדמה. לכן לתפיסתו במאה ה-20, התפתחה תרבות אנושית, שמבוססת הרבה על דמיון האדם, הצגות, קולנוע, כל הדברים האלה. שוב, אני חוזר לפרבולה שדיברנו פעם שעברה, יש לנו תופעה שאנחנו רואים סביבנו היום. העולם נהיה עם קולנוע, עם כל... אז אם מישהו יכול להגיד, בסדר, ככה זה, פשוט קרה ככה. בא הרב קוק ואומר לו, לא, אדוני, אין שום דבר שקורה ככה. שום דבר לא קורה סתם. כל דבר שאתה רואה בעולם הוא חלק מהתוכנית האלוקית. וכדי שהאדם יוכל לחזור למציאות שהוא מדמיין דברים ויכול להגיע להשגות על דרך הדמיון, המאה ה-20, במאה ה-19 וממשיך, היא מכינה את זה. נכון שהיום זה מופיע בצורה שלילית,
מופיע בהרבה דברים לא טובים, אבל היסוד, השורש של הדבר הוא טוב. אנחנו צריכים לאט לאט להוציא את הרע מהטוב, שזה תפקידו של מלך המשיח. כמו שכתוב בזוהר, שבהיכלו של משיח יכולים להיכנס מי שיודע להפוך רע לטוב ומר למתוק. אז זה כוחו של המשיח, שנדע להפוך את הדברים האלה שמופיעים בצורה שלילית, להפוך אותם לדברים טובים ולהשתמש בדמיון הזה לנבואה. הרב דוד כהן, זה הרב הנזיר, עוד מעט נראה משלוים עליו, פיתח שיטה זו בספרו כל הנבואה, בו הוא מסביר על ההיגיון, הדיבור העברי השמעי ששומע, שזה דרך חשיבה עברית התלויה בשמיעה, כדרך לחידוש הנבואה. וגם הגר"א בביאור הגר"א וגם הרב קוק מסבירים שהפסקת הנבואה הייתה קשורה לביטול של יצר עבודה זרה, שהיה באותו הדור, ולדבריהם הפחתת הכוחות השליליים, הכוחות הרוחניים בצד השלילי, מביאה להפחתה של הכוח החיובי. אז בואו נסביר. הגמרא מספרת שבימי עזרא הסופר, שביטלו את יצר של עבודה זרה, פעם הוא נעשה את זה שוב בפני עצמו, יצא גור האריות של אש מבית קודשי הקודשים. ביטלו עבודה זרה. איך יצא מקודש הקודשים? במקום לצאת איזה מפלצת כזאת עם קלשון והקרניים וכו', יצא גור האריות של אש. איך זה קשור לעבודה זרה? אבל האמת היא, וזה מה שאומרים כאן הגר"א והרב קוק, האמת היא שעוד פעם, מה זה הכוח של נבואה? הכוח של נבואה זה שאדם כל כך דבק בבורא, כל כך דבק בהשם, כל כך דבק במה שהוא מאמין, שהוא נדבק ומתעלה עד שהוא זוכה לנבואה. עכשיו, הכוח הזה שוב, אם משתמשים בו לשלילה, אז הוא הולך על עבודה זרה. כמו שהגמרא אומרת, והמהר"ל מסביר את זה, שרב אשי דיבר על מנשה המלך, והוא ראה שמנשה המלך היה תלמיד חכם גדול, אז הוא שאל אותו, איך עבד עם עבודה זרה? הוא אמר לו, אם היית בתקופה שלנו, היית רץ כמו טיל אחרי עבודה זרה, מרים את הסמלה שלך, מרים את הג'לביה, ורץ אחרי עבודה זרה. למה? כי העבודה זרה הייתה כוח מושך. כמו היום, עוד פעם, אדם רואה עוגה, שהוא רוצה לאכול אותה, זה לא רק משהו בשכל. לפי השכל לא הייתי אוכל את העוגה הזאת בכלל, מלאה קרם וקולסטרול ולא יודע מה. למה אני רוצה לאכול את העוגה? כי יש לי תאווה לזה, הלשון יוצא ריר ולא יודע מה. אותו דבר הזה היה הכוח של האדם להתאבק בבורא. זה לא רק השכל, אני הולך עכשיו לבית כנסת. זה היה כוח שמשך את האדם לעבודת השם. אבל להבדיל מיליון הבדלות, הוא גם משך את הכוח לעבודה זרה. וכשביטלו את העבודה זרה, אז מקודש הקודשים יצא אריה של אש. אריה זה כוח של אש של התלהבות. הכוח של ההתלהבות עזב אותנו. ולכן נפסקה הנבואה. וכמה שיותר נחזור היום לדורות שלנו שתלך ותופיע הגאולה, יותר ויותר יופיעו כוחות כאלה שיחזירו לנו את העוצמות האלה. שוב, זה יופיע בהתחלה עם שתילה, עם כפירה, עם דעות, עם הרבה מאבקים. אבל, וככה הרב קוק מסביר הרבה על הכפירה בדור שלנו וכו', אבל כמו הדמיון והעוצמות האלה וכל הדברים האלה, הם בסוף יובילו אותנו, אם נלמד ונעמיק וכו', אל הנבואה. ולכן, רק אני שוב אמרנו, נזכיר קצת הכוזרי שאומר את זה, אז אמר הכוזרי, ואיך הוא זה שאתה אומר שהנבואה היא רק בארץ ישראל, וכבר ניבאו מהאדם הראשון והמשה בארץ אחרת, ואברהם היה בור כסדים, ואחר כך יחזקאל ודניאל בבבל וירמיהו במצרים, אמר החבר, אומר לנו החבר רבי יהודה הלוי, כל מי שנתנבא, לא נתנבא כי אם בא או בעבורה, הנה נתנבא אברהם כדי שיעבור בה, ויחזקאל ודניאל בבבל בעבורה, וגם עוד סיבה שהיה שזה התחיל כבר לפני כן, וכבר היו נמצאים בבית ראשון, וראו בו השכינה, אשר בהימצאה היה מגיע לנבואה, כל המוכן לה מהסגולה, כמו שיש לו סגולה לזה, מוכן, הכין את עצמו, אז כיוון שכבר היו בבית ראשון, אז התחילה מהנבואה. אבל האדם הראשון, היא הייתה אדמתו, הוא היה פה בארץ ישראל, לכן הוא יכל להתנבא, הוא לא נראה מחוץ לארץ ישראל. הוא בא מת כאשר קיבלנו, ובכוונה הבאתי את הסוף, שהוא פרשת שבוע שלנו, כי במערה, הנה פה יש לנו מערת המכפלה, שבת חיי שרה, לא זכינו להיות השנה פה, אבל לפחות. באינטרנט, כי במערה 4 זוגות, אדם וחווה, אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ולאה, איך אדם וחווה יגעו למערת המחלקים קרו בארץ ישראל, ופה הם דיברו. והיא הארץ הנקראת לפני השם, הנאמר עליה תמיד, הנה השם אלוקיך בא.
ויונה בורח מלפני השם, בורח מארץ ישראל, שלא יצטרך להינבא. אז זה נבואה איפה? בארץ ישראל. והנה הזכרנו את הרב הנזיר, זו התמונה שלו, וכותב עליו הרב אבינר, אתם רואים, זה מאמר מתוך סרוגים בתשע"ו, כותב ככה, הרב הנזיר דוד הכהן זצ"ל, תלמידו של מרן הרב קוק, היה אחד מגאוני העולם בדור הקודם. יש רבים החיים איתנו היום, אז זוכרים אותו היטב. בודדים, יש את הבן שלו, היה נפטר כבר מאז תשע"ו, הרב שהראשון הכהן נפטר. הוא היה נזיר, זה שיער וכו', לא שתה יין וכו', אבל לא רק נזיר, זה רק היה סימן לגדלותו הענקית. הוא היה אדם קדוש, עסוק תמיד במוסר ובחסידות, בתיקון מידותיו, בשבירת מידותיו, בחשבון נפש, במלחמת היצר, במאמצי שקידת התורה. שוב, מידות ותורה. בעולמו הפנימי הגנוז, הוא השקיע כוחות נפש עצומים, בעבודתו המוסרית של התעלות רוחנית, הדרגתית, מתמדת, מתוך געגועים להשם. רבינו הרב צבי יהודה התפעל מכך, שבלומדו באוניברסיטה, החזיק על שכונו את תמונת ארוסתו, כדי להישאר בטהרתו הגדולה באותו עולם של האוניברסיטה, עם כל הקלקולים שיש שם. שאיפתו הגדולה של הנזיר הייתה חזרת הנבואה. כידוע, יש פסקה בספר 8 קבצים. כן? 8 קבצים זה הדברים שהרב קוק כתב, עוד מעט הרב קוק כתב, לא בצורה מסודרת. הוא היה יושב, הייתה נחה עליו הרוח, המוזה, היה כותב, כל פעם נושאים אחרים. המעניין שאין מחיקות שם. לא מחיקות, זה לא שהוא כתב, התלבט, הוא מחק, לא, זה נשפך לו. עכשיו זה לא מסודר 8 קבצים האלה. הרב הנזיר והרב צבי יהודה קיבלו אישור מהרב קוק ללקט את הפסקאות שם ולסדר אותם. ספר אורות זה מסודר על פי הפסקאות מ8 קבצים. אורות התפילה, חלקו הגדול זה מ8 קבצים. אורות הקודש, הרב הנזיר עשה, זה ליקוטים מ8 קבצים, שהם סידרו את זה לפי נושאים וכולי, באישורו של הרב קוק. והרב קוק אמר לפעמים גם קצת לצנזר, של דוגמה, יש פסקה בספר 8 קבצים, שבספר אורות הקודש צונזרה על ידי הנזיר, כרצון מרן הרב קוק. בא מרן הרב קוק כותב, מי אני ומה אני, שאני חושב שחזרה בי נבואה. אז הורידו את הפסקה הזאת, כי הרב קוק כותב כאילו הוא חושב שבו נבואה. לא יודע, יש לבבא סאלי סיפורים, על הרבי מלובביץ', לא יודע, הרב קוק היה לו דברים, סיפורים מדהימים על דברים כאלה. וכאשר הנזיר היה מלמד פסקה זו, היה נאנח. אוי, למה הרב קוק לא רצה שתחזור אליו הנבואה? למה? כמובן, זו עוד לא הייתה המדרגה של הדור. גם לנזיר היו הברקות של רוח הקודש. כידוע, מרן הרב קוק היה כותב ברוח הקודש, מה שאמרתי לכם, במהירות עצומה, כך שלפעמים היה מצופף כתבו בפינה של הדף, או ממשיך לכתוב על השולחן, רוב שהוא לא שם לב, היה כותב על השולחן. ואי אפשר היה לדעת מה הוא כתב. הנזיר היה מתבונן, ולבסוף משלים את המילים החסרות, וכאשר נשאל מניין לו, היה מראה אצבעו כלפי מעלה ואומר, הרב אמר לי, ככה הוא אומר, יש ספר, שם מופיע שהוא נפגש עם הרב קוק, בכותל המערבי, כשהרב קוק היה באנגליה, יש להם שם כל מיני דברים שהם לא מהעולמות שלנו, אבל אנחנו רואים שהם לאט לאט התחילו להגיע לכל מיני מקומות, שכיוון שהתחלנו לחזור לארץ ישראל, אז אנחנו לאט לאט מתמקדים, וכאן נראה את זה בדברים של הרב קוק. מה קורה בדור שלנו? כל עוד היינו בגלות, לא היינו בארץ ישראל, לא הייתה שמחה בליבנו, כי בגלות אין שמחה, יש שם רק עצבנות וכולי, אז אי אפשר להגיע לנבואה. חזרנו היום לארץ ישראל, מתחילה אז למלא שחוק פינו, מתחילה שמחה לחזור אלינו, ולאט לאט התורה חוזרת לישראל, לארץ ישראל, והכל לאט לאט הולך ומתעלה, ולאט לאט עם ישראל חוזר לארצו, אז כמה שהמקום מתעלה, והדור מתעלה, והדורים מתעלים, אנחנו יותר ויותר קרובים, מתפללים, שבאמת תחזור על הנבואה אלינו. וככה כותב הרב קוק באיזושהי פסקה, לא ניכנס לנושא פה, מקווה שלא תכף ייגמר לי הזמן, ואני מקווה שאני צריך להשלים, להמשיך. בכל אופן, לא ניכנס כאן, זו שאלה לגבי הנושא של חופש הדיבור וכולי, אבל הרב קוק כותב ככה, השאלה על דבר מדיניות דתיות היא לגמרי צדדית. למה? ערך ישראל בארץ ישראל. התברר שהוא עומד ממעל לכל תוכן של מדיניות ודתיות מורגלה. זה לא נצרות, זה לא אסלאם, זה לא דתיים רגילים. למה?
כשיתחזק רוח העם בקרבו, על ידי שיבתו אל ארצו וממלכתו, גם מדינה, יתחילו סגולותיו העתיקות לצאת לאור עולם. ורוח הנבואה בעוד האלוהי שלה יצא ממחבואו. בסדר? ויתעלם מכל חופש של דיבור, מדומה וארעי, שהוא נוהג בארצות המסוימות כברו זמננו, זה חשוב חופש של דיבור, אבל יהיה לנו חופש של דיבור כזה של קדושה, שבכלל לא נביא למה צריך דברים אחרים. זה כמו שאדם נורמלי לא אומר היום מילים גסות. יכול, אבל הוא לא אומר, כי הוא מעל זה, זה לא משהו שמעניין אותו. אנשים ירודים, אז הם מדברים מילים כאלה. אדם קצת מעל זה, הוא לא אומר את זה, כי הוא לא יכול להגיד את זה. הוא לא צריך את זה, הוא מעל זה. אז גם כשנגיע לאותו נבואה והכל, כל השאלות האלה לא היו מעל זה. הוא אומר לנו הרב קוק הלאה, ובמשך איזו תקופה, הלא מוכרחת היא תנועה דתית מהפכה.